בוא תחזור על השאלה בקצרה. מה השאלה? איזה דברים יפים לך בראש? נגיד לך מה אמור לעוף לך בראש. מה שעכשיו אמור לך לעוף בראש זה מה הוא רוצה לשאול. מה אתה רוצה לשאול? שאלתי. תשאל אותם. מה קורה לנו שאנחנו מתים? מה החוויה שאנחנו מרגישים? אני אוסיף על זה גם. האם אנחנו באמת מבינים את האחדות והנפרדות ביחד כשאנחנו מתים? יותר קל לנו לקלוט את זה, בוא נקרא לזה. הוא שואל, לא, זו שאלה מעניינת. הוא קודם כל שואל מה קורה אחרי המוות, ואז הוא אומר, בהנחה ש... לא, בהנחה ש... האם גם יותר קל להבין את זה? כי הדתיים, נגיד, מניחים שכן. חלקם. מניחים שאם אתה תמות, אתה פתאום תראה את אלוהים, או כל מיני... או כל מיני דברים כאלה. יש הנחת עבודה כזאת. עכשיו, אבל זה פה שאלה נפרדת, נכון? בוא ניתן לך את התשובה לשאלה הזאת. התשובה היא שלא. שזה לא... שאתה לא חווה יותר קל את האחדות והנפרדות. איך אני יודע שלא? אולי כן. נסביר איך אני יודע שלא. איך אני יודע שאחרי המוות, בהנחה שיש תודעה, שהיא לא חובה יותר, שאתה לא מבין יותר קל את האחדות והנפרדות מפה? אני אסביר לך, כי אם באת לפה, אנחנו אומרים שיש גלגולים, אז לא? לא. מה זה קשור? איך אני יודע, אתה שומע, איך אני יודע ששם לא יותר קל להבין משהו? מזיבה פשוטה. אני בודק, אם אתה רוצה לכבות, נכבה. לא, בסדר. אוקיי. איך אני יודע? אם אתה רוצה לדעת, אני אתן לך דוגמה. אתה יכול להרים פה 300 קילו? לא. אתה יכול עכשיו להרים 300 קילו? לזרוק אותו באוויר 100 מטר? לא. עכשיו, אם תהיה בסין, האם אתה חושב שיש סיכוי שתוכל 300 קילו לזרוק? זה משנה אם אתה בסין או לא בסין? לא, אבל אם אני... רגע, תעצור. לדוגמה, רגע. תעצור. בסין, אתה חושב שאתה יכול לזרוק 300 קילו? לא, שלמה לא? איך אתה יודע? כי אתה אומר, אבל כי זה לא קשור. מה קשור אם אני פה או שם, אם אני יכול לזרוק 300 קילו? אם אני יכול לזרוק 300 קילו, זה תלוי בחוזק שרירים. אז מה זה בכלל משנה אם אני נמצא פה או בחדר השני, נכון? כן. יפה. עכשיו, אם אתה תבין למה בן אדם לא מבין שהכל אחד, אז אתה תבין שזה לא משנה אם אתה חי או מת. למה בן אדם לא מבין שהכל אחד? לא בגלל שיש לך אצבע. אם אני אוריד לך אצבע, אתה תבין יותר קל שזה אחד? תבין, הבן אדם לא מבין שזה אחד בגלל שהתודעה שלו בשכל לא מצליח להבין את זה. עכשיו, השכל לא מצליח להבין את זה, לא משנה אם יש לך גוף או אין לך גוף. אז מה קורה עם התודעה הזאת שאני מת? אתה צריך ללמוד מה קורה שאתה חי. ואני רוצה להסביר לך מה אני מתכוון. כשאתה שואל שאלה, אתה תמיד מערבב כמה שאלות. קודם כל, השאלה הזאת, קיבלת על התשובה? מה הבנת? כן, מה הבנת? שאם אני מת, ואני לא הבנתי את זה, בזמן שאני מת, אני לא מבין את זה, שאני, סליחה. אם אני חי, אני לא מבין את זה, בזמן שאני חי, כאן בחומר שאם אני אמות זה לא משנה, זה אני לא מבין את זה. כי אני לא יכול להחליט את המשקל הזה, כמו שאמרת על סין ועל פה, אותו דבר. כן, נכון, נכון. אם אני לא יכול לזרוק 300 קילו פה, גם באודו ובסין, ולא משנה איפה הוא. בירח אתה כן יכול, כי יש תנאים אחרים. עכשיו, מה אני טוען? נגיד, הדתיים לדוגמה חושבים, לא הראני האדם וחי. אבל אם בן אדם מת, הוא רואה את אלוהים. עכשיו, למה זה לא נכון? איך אני יודע שזה לא נכון? כי למה בן אדם לא יכול לראות את אלוהים? כי הגודל שלו הוא אינסופי. ואם אתה רואה אותו, אז הוא משהו שהוא לא אתה. אז הוא לא אלוהים. אם יום אחד תלך ברחוב ושוב איתך אני אלוהים, מהשמיים. אלוהים, אלוהים דבר אליך, זה לא אלוהים. איך אתה יודע שזה לא אלוהים? גם אם עכשיו נגיד יהיה מתן תורה, עכשיו בסיפור הם מספרים מה מתן תורה. עכשיו גם אם היה זה לא משנה. זה לא אלוהים. איך אני יודע שזה לא אלוהים? כי אם אתה קיים, ואת אומר, הנה, אלוהים אומר, אני יוצאת אותך ממצרים, זה לא אלוהים. כי אלוהים זה החיבור של הכל. יש לי שאלה, זה יכול להיות אלוהים, הכוס הזאת? לא, בהיגיון שלך, לא. כי למה, כי הוא לא שולט בו, נכון? עכשיו, ואם יש אלוהים, הוא צריך להיות גם הכוס, וגם השולחן, וגם הספר. וגם אתה. וגם אני. זאת אומרת, שאם מישהו אומר לך, תקשיב, אתה רואה? אני אלוהים. הכל, נגיד שכל המציאות אומרת לך, אני אלוהים, זה גם לא אלוהים. למה? כי אתה עדיין יודע שאתה קיים. אם מישהו מחוץ אליך אומר לך אתה אלוהים... יש לך תודעה שאתה קיים, ברגע שיש לך תודעה שאתה קיים, זה לא יתכן. אז הוא שמדבר איתך הוא לא אלוהים. זה נכון, כי יש נפרדות. נכון, אז הוא שמדבר איתך הוא לא בגודל אינסופי. אם אתה אומר אני, ומישהו אומר לך אני אלוהים, הוא לא יותר אלוהים ממך. אף אחד שמישהו אומר לך, אני אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך, ובא פתאום איזה שועל. הוא משתמש, אני אלוהים אז. לא, שאין הבדל, אין, לא יכול להיות אלוהים יותר ממך, כי בסוף, כי מה זה אלוהים? אלוהים זה הראשון. אבל הראשון, הוא נמצא לפניך, ולפני הוא שמדבר איתך. שמישהו אומר, יש שם אלוהים שידאג לי, יעניש אותי זה. למה זה קשקוש? כי אלוהים לא נמצא שם, אלוהים נמצא בתוכך. וזה אתה עושה את זה. אלוהים הכוונה,
הישות הגדולה ביותר, המקיף הגדול ביותר, ההוויה הראשונה. עכשיו, ההוויה הראשונה לא יכולה לדבר איתך דרך מישהו אחר. אז אין הוויה ראשונה אם זה ככה. לא, גם אם יש, אבל לא יכול להיות שההוויה תדבר איתך דרכו. נגיד, בתורה מסופר, בסיפור, שכאילו אלוהים דיבר דרך משה. כמו שאומרים, שכינה מדברת מגרונו. איזה משל? לא, הם מתכוונים, תקרא בסיפור. כן, אבל מצד אחד יש... שכאילו הוא פתח את הפה, וכאילו כמו, אתה יודע, יש כאלה היום, שהוא כאילו פתאום מאבד את ההקראה, הוא אומר, שאלוהים דיבר דרכו. אבל כל אחד מאיתנו מדבר דרך. נכון, אבל זה לא אלוהים דיבר דרכו, אלוהים גם מדבר דרך, עכשיו נגיד המעבר הזה דולק, אתה שומע צליל, זה גם אלוהים מדבר דרכו. עכשיו הוא שם ברחוב שצועק, זה גם אלוהים, מי מדבר? גם אותו אחד, זה לא שונה, מה ההבדל? כמו שבצד הצמת הכרזת העצמאות שם. לא משנה, בלי עכשיו זה. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד עכשיו, למה בן אדם לא יכול לראות את אלוהים, הוא לא יכול להבין את אלוהים? כי התודעה שלך מוגבלת להבין את זה. אז אם התודעה שלך מוגבלת להבין את זה, זה לא משנה אם אתה חי או מת. אין הבדל. אבל נסביר לכם עוד דבר. אם צריך להבין דבר אחד, אז אתה יכול להגיד, אם אני אהיה שם, יהיה יותר קל להבין. אבל אם צריך להבין דבר מהיפוכו, אז בכל מקרה אתה, אתה, אתה בסוף צריך דבר והיפוכו, זה קשה באותו מידה, להבין דבר והיפוכו, זה קשה עם גוף, בלי גוף, עם אצבע, בלי אצבע, זה לא משנה. כאילו אם בן אדם היה אומר, אני צריך להבין שאני זה לגוף שלי. נגיד שלהבין שאתה אלוהים, הכוונה להבין שאתה זה לגוף שלך, אז אחרי שאתה מת, אתה יכול להגיד, יותר קל למי שאני זה לגוף שלי. אבל להבין מה זה אלוהים, הכוונה להבין דבר והיפוכו. אתה צריך להבין שאתה הגוף שלך ולא הגוף שלך. אז זה, זה, כאילו, נגיד עכשיו אומרים לך, אל תחשוב שאתה הגוף שלך. ושתהיה אמת, אני אגיד לך, לא, אבל תחשוב שאתה זה הגוף שלך, שהיית. זה לא אני, לא, עכשיו תחשוב, אז אתה אומר, אם רק הייתי בגוף, היה לי יותר קל להבין שאני זה הגוף. זה גם יפה. עכשיו נגיד אומר לך, אתה גוף. לא, לא, אתה לא רואה את הגוף. אני רוצה לתת לך דוגמה, עכשיו נגיד אתה לא מזדהה עם הגוף. סליחה. עכשיו נגיד אתה מזדהה עם הגוף. אני אומר לך, אתה לא מספיק רוחני, אתה צריך לא להזדהות עם הגוף. אבל אם זה היה האמת, אז אם אתה תהיה בלי גוף, יהיה לך יותר קל לא להזדהות עם הגוף. נכון? אבל אם האמת היא שאתה צריך להזדהות עם הגוף, ולא להזדהות עם הגוף בו זמנית. אז מה יותר קל לעשות את זה? כשאתה חי או כשאתה לא, כשאתה בתוך גוף או לא בתוך גוף? אותו דבר, כי אם אתה בתוך גוף, קשה לך להזדהות עם זה שאתה לא הגוף, אם אתה לא בגוף, קשה לך להזדהות עם זה שאתה כן גוף. ומי בחר לי את הגוף הזה? זה אותו אחד שבוחר לך לשאול אותי עכשיו את השאלה הזאת. מי זה? מי עכשיו בוחר לך מה לשאול? מי אתה? בגעת עצמך, אתה תחיל למצע עצמך. כן, תחפש פנימה. לא, לא, באמת, כאילו, יש לי עוד פתאום, נפל לי עוד שאלה, כאילו, תוך כדי זה. האם כל האנשים צריכים בסופו של דבר להגיע לזה? להבין שזה הנפרדות והאחדות זה אותו דבר? האם השולחן צריך להיות כיסא? לא. אי אפשר לקרוא פה שאלה, זה לא פייר. אה? טוב, רגע. שכל יפה עכשיו. עבודת אלילים זה שכל יפה. כי הנה דוגמה, הסתכלתי על הקוס הזאת. היא יכולה להיות שהיא מפעילה את כולנו. אתה יכול לחכות לי שהיא לא מפעילה אותנו? כן. בכלל. כי היא לא נמצאת איפה שאתה נמצא. אז מה? מה הקשר? תבדוק. אם יש משהו שזה לא היא, היא לא ממלאת אותו, היא לא מפעילה אותו. אם יש משהו... שזה לא, איך אתה? שזה לא היא? אם זה לא נמצא בכל, אם זה נמצא בתוך המקום... זה לא נמצא במקום. איפה זה? אתה מדבר על הכוס הזאת? כן. יפה. הזאת, זאת אומרת שהיא לא משהו אחר. אז אם היא לא משהו אחר, אז היא לא ממלאת את הכל. מה? נכון. אתה אומר הכוס הזאת שהיא גם משהו אחר? אז למה מצבעת על זאת? אז אתה מדבר על זה? אז לא דיברת על הכוס. גם בגלל. דיברת על משהו אחר. בנפרדות ובאחדות זה גם ככה, אבל זה לא ככה. בנפרדות ובאחדות, זה מצד אחד זה כוס ולא שולחן, מצד שני זה נמצא בכל מקום. זה לא הגיוני, אבל... לא, הכוס הזאת, הזאת, המצומצמת מפעילה אותה. כשאמרת כוס מצומצמת, אמרת שהיא לא משהו אחר. הכוס. בסדר, כוס, אמרת שזה לא משהו אחר. אם זה לא משהו אחר, זה לא אינסופי, אם זה לא אינסופי, זה לא... אבל היא מפעילה אותה, המצומצם מפעיל אותה. ומי מפעיל אותו? אה? מי מפעיל אותו? הוא מפעיל את עצמו. הוא מפעיל את עצמו. חברים, אבל אני רגע אחד, אני לא רוצה לעבור נושא. אז בוא נסכם את הנושא. האם יותר קל להבין את האחדות לפני המוות, אחרי המוות? תשובה, זה קשה באותו מידה. למה? כי אתה בסוף צריך דבר מהיפוכו. מה שיש לך פה, שבגללו קשה לך להבין, אז שם יהיה לך משהו אחר שבגללו קשה לך להבין. בסוף אתה צריך להיות בהיפוכים. רגע, זה הבנו.